זה צלקת, אני באיזה ציניות כזו קורא למה שקורה פה צלקות ברזל, כי אני באמת מאמין שזה מה שזה, פשוט צלקות ברזל יישארו איתנו ואנחנו נצטרך לטפל בהם. גרתי בקיבוץ, גן עדן שלא יתואר, אתה יוצא וזה רק מדשאות אינסופיות. אני מרגיש שכל החיים חיפשתי איזה מקום כזה ומצאתי אותו דווקא שם. זה היה סופש ככל הסופשים. לא הייתי אמור לעבוד, אז הייתי בבית. שבת בבוקר הייתה אזעקה. מה שאני זוכר היה צרורות של יריות. אז חשבתי שזה נורא חריג. קיבלתי הודעה, פעם ראשונה שראיתי את זה היה מקבוצת חברים. שכתוב בה, חבר'ה תישארו בבתים, יש חשש לחדירת מחבלים. אני ככה לא קולט בכלל מה זה אומר. אני אומר לעצמי, טוב, אין מצב, בסדר, אוקיי, אולי יש חשש. מסתגר בממד. אני חמוש כי אני עובד באבטחה. הסתגרתי בממד, סגרתי את הדלת. גיליתי שיש נעילה נוספת מעל הנעילה שאני מכיר, כי לעולם לא התמודדתי עם מצב שאני צריך לחסום את הממד כדי שאף אחד לא ייכנס. יריות באזור ארטישוק, שזה איזו שכונה קטנה כזאת שזה עתה נבנתה בקיבוץ, בהרחבה. ואני אומר, וואו, מה זה אומר? כאילו, מה זה אומר עכשיו יריות בתוך הקיבוץ? העולם חרב עליי באותו רגע ואני פשוט לא מבין מה הסיטואציה, מי נגד מי, האם אני יכול לצאת, האם אני לא יכול לצאת, לא מדווחים לנו שום דבר, כאוס, טוב ובואו, אני לא יודע מה לעשות ואני בפאניקה ואני רק ממשיך לגלול חדשות ואני רק ממשיך לשלוח לחברים איך אתם. שעות רבות על תוך זה, אני והשותפים שלי אוכלים סרטים, לא מבינים מה קורה, מאיפה. אחד השותפים מתחיל לנרמל את הסיטואציה לחלוטין, מנגן בחצוצרה שלו בחדר ואני כאילו, אני יוצא לשירותים רגע ואני פשוט נחרד מזה שהוא מנגן ואני רק חושב, וואו, אם שומעים אותנו, כאילו, הלך עלינו. נתקענו שם קרוב ליממה וחצי. גודל האסון מתחיל ליפול ולחלחל ופתאום אתה מתחיל להבין שאנשים קרובים אליך מתים ושאנשים קרובים אליך נהדרים ושחברים שלך עדיין יושבים בממדים ושאין אף אות מהרשויות, אף אחד לא מדבר איתך, אף אחד לא אומר לך מה קורה, פשוט יושב בשקט ומחכה. יום למחרת אנחנו קמים, אנחנו מתחילים ככה לנסות להבין אני והשותפים מה עושים, כאילו אם נשארים או לא נשארים, עדיין יש מחבלים באזור, עדיין יש טילים, הכל כרגיל, לא הרבה השתנה. ואכן כשיצאתי ראיתי אין סוף חיילי קומנדו מסתובבים בקיבוץ, אנחנו מנסים להבין מה קורה ומנסים להחליט מתי יוצאים. כי אף אחד לא אומר לך, עכשיו זה זמן טוב לצאת, או הנה פינוי, והנה חמושים ילוו אותך. אנחנו מחליטים קצת לקחת את הדברים בידיים שלנו, ולנסות לפנות את עצמנו. אני היחיד שחמוש. מתייעצים קצת עם אנשים מהקיבוץ, ומחליטים שכנראה שזה הזמן לצאת. יוצאים, ואנחנו בדרך עוד בסדרות, רואים בעיקר משטרות, והרמזורים לא עובדים. כל מיני תושבים מפנים את עצמם, אנחנו רואים רכבים יוצאים. מאוד חשדנים, כל אחד מציץ לחלון של השני, כל אחד מסתכל על מי נמצא ברכב ההוא וההוא וההוא. תחושה די נוראית להיות בה. אחרי 20 דקות בערך אנחנו יוצאים באמת מהשטח היותר מסוכן ומתחילים להתפצל ושם בעצם נגמרת הסאגה הזו. ואני מאוד שמח שיצאתי מזה, איך שיצאתי מזה ואני... יש לי פרצי בכי אקראיים ואני מרגיש צפים לי עוד ועוד דברים, אני מרגיש שככל שאני מתרחק משם אני מתקרב לעצמי ומנסה להחזיר איזשהו צלם אנוש, אם אפשר לקרוא לו ככה. אני מנסה עוד לאכול את האירועים ולקבל את העובדה שכרגע אין לי בית, שמה בתחילת השיחה מה שקראנו לו בית, אז אני כבר, זה לא שאני מרגיש שהוא פחות בית, אני מרגיש שפשוט אין לי אותו. ולכן אני אצטרך לעת עתה לפחות למצוא אחד זמני. אני מרגיש שכאילו הלב שלי נשאר שם, הרבה ממנו, ויקח לי זמן להביא את החלק הזה לפה, ויכול להיות שהוא גם יישאר שם.